רצינו להגיד לכולכם תודה שהגעתם ממקומות רחוקים כדי לחגוג את המצווה של נעמי יחד איתנו. אנחנו סיימנו את החלק של האוכל הלא מתוק. עכשיו נעבור לנאומים מביכים, בעיקר של נעמי, שהבטחתי לה כבר שאני אביך אותה היום, נכון? ביום הולדת שלה. אין ברירה, חייבים. ואז יהיה לנו קהות, שזה חידון כזה, נחמד עם טלפונים. חידון תחרותי בנושא נעמי. ונקנח במצגת. כן, הפרס הראשון זה טיסה למלדיבים. יש רק פרס. זהו, ובסוף תהיה לנו מצגת ארוכה מדי של תמונות של נעמי. ניסיתי לקצר אותה, אבל היו טענות שהתמונות צריכות לעבור לאט, אז נאלצנו... בקיצור, אל תקצרו, המצגת ארוכה. כן, פשוט התכוננו לזה, אישית. אנחנו נתחיל עם הנאום המביך הראשון, ובשאיפה המביך מכולם. אני התחלתי לעבוד עליו, אני חושב, לפני כבר, לא יודע, 4-5 שנים, משהו כזה, כבר היה לי די ברור מה אני רוצה להגיד בבת מצווה של נעמי. וזה כי שנינו הורים בחורים, גם רותם וגם אני, ואנחנו לא יודעים איך זה להיות לא אח בכור, ולא איך זה להיות אח צעיר, או סנדוויץ', ולא כך ידענו איך זה הולך להיראות, אבל למזלנו, האחות הקטנה בהתחלה, והסנדוויץ' שקיבלנו, זאת נעמי, שזה הפך את הסיפור הזה להרבה יותר קל מבחינתנו. אני לא מדבר על זה שאת יפה וחכמה ותלמידה רצינית וחברה טובה וכל הדברים האלה, אלא על זה שכבר משלב מאוד מאוד מוקדם את היית ילדה מאוד בוגרת יחסית ומאוד אחראית, ובעיקר מאוד מאוד מגבילה ראש. עכשיו, הורים הרבה פעמים אומרים את זה על הילדים שלהם, זה דבר שנהוג לשמוע, אבל זה לא רק אנחנו אומרים, אנחנו שומעים את זה גם בהרבה מקומות, שומעים את זה מהמורים שלך ומהורים של חברות שלך וכל מיני דברים כאלה, וזה נחמד, כי נותנים לנו הרבה קרדיט על איך שאת, ואנחנו מרגישים ויודעים שזה לא קרדיט שמגיע לנו, אלא פשוט ככה את הגעת. אז זה נחמד. זה לפעמים מתבטא, או לפחות היו שלבים שזה מתבטא, הרגשנו שבנקודות מסוימות זה היה כמו עוד הורה בבית, שהיה מישהו שיודע מה אמא ואני צריכים לפני שאנחנו יודעים, ומישהו שיכול לתרום לכל מיני דברים, שאפשר לסמוך עליו, שיכול פתאום להרים ארוחות. את גם אחות מדהימה לאחים שלך, את ממש עוזרת בהרבה דברים, גם לאיילה וגם ליואב. אני לא יודע איך היינו עוברים את הקורונה בלעדייך, כשאימא למדה מהבית ואני עבדתי מהבית, ואתם כולכם הייתם מהבית כי לא היה בית ספר, ואת החזקת את הבית פחות או יותר. בקצת אפשר לסמוך עלייך, ואת ממש נכס למשפחה שלנו, כמו שאנחנו יודעים שתהיה נכס לכל מקום שתגיעי אליו, ולכל קשר שתהיי בו. ואנחנו בתור הורים, זה מאוד נחמד ונוח לנו, אני חייב להודות. וזה מחזיר אותי למה שרציתי לאחל לך אז, כשהתחלתי לחשוב על הברכה הזאת לפני 4-5 שנים, וזה שבגדול זה נחמד שנוח לנו, וזה כיף לנו ונעים. אבל מה שאז רציתי לאחל לך זה שתעשי לנו חיים קצת יותר קשים, שתחשבי יותר על עצמך, שתתחשבי פחות בנו, שתעשי לנו בעיות קצת, תיזהר מדף. זהו, רגע. זה מביא אותי לזה שזה הברכה שחשבתי עליה לפני באמת כמה שנים. מאז הגיע אלינו גיל ההתבגרות, ואני כבר לא בטוח ב100% שאני רוצה לעמוד מאחורי הברכה. אני מרגיש
שאנחנו בסדר מבחינת כאילו... האזורים הפחות נעימים. כל דבר בזמנו. כן, אז את לא חייבת לנסות להקשות עלינו עוד יותר, כאילו, אנחנו בסדר בקטע הזה. אבל כן חשוב לי להגיד לך, שמה שאני הכי מאחל לך עכשיו ותמיד, זה שאת תראי ותרגישי את מה שכל מי שמסביבך, גם אנחנו, גם בטוח שגם כל שאר האנשים, מה שאנחנו יודעים ומרגישים כלפייך כל הזמן, וזה כמה את ילדה וכמה את בן אדם מדהים, ושתמיד תזכירי את זה, שתמיד ילווה אותך. זהו, תודה. מרגש אותנו להיפגש איתכם, ובעיקר לדבר וליהנות מנעמי, וכל מה שנעמי מביאה אלינו. אני חושבת שנעמי מביאה לכולנו, לכל אחד מאיתנו הרבה. כשניסינו לחשוב מה אנחנו רוצים לכתוב, גם אני וגם נעמי, כי עשינו את זה קצת ביחד, אז גם פתחנו את הפרשה וניסינו לקרוא מה יש בפרשה של הבת מצווה בעצם, שהייתה לפני שבועיים, שזה פרשת ויחי. אז קראנו גם את הפרשה וגם את ההפטרה, ואני אקצר ואומר שבעצם מה שמופיע בה זה ברכות של יעקב ליוסף לפני שהוא נפטר, ובהפטרה ברכות של דוד לפני שהוא נפטר, לשלמה הבן שלו. וזה בעצם מאוד ארוך ולא כל כך מעולם התוכן שלנו, אבל מאוד אהבתי את הרעיון של אבא שמברך את הילד. אז זה מה שאנחנו פה לעשות. גם מאוד ריגש אותי שבעצם זה דוד המלך שפונה לבן שלו, כי זה ישר גרם לי לחשוב על סבא, וכמה חבל שהוא לא פה, מברך אותך. ושאני חושבת שהוא עושה את זה יותר טוב ממנו. האווירה הזו הסמלית שיש בפרשה של הברכות האלה שעולות, וזו פרשה מאוד ארוכה של המון ברכות, וזה גם הרבה איחולים של מה שהאבא היה רוצה בהמשך הדרך לבן שלו ולממלכה. זה בעצם מה שבאנו לעשות פה. כל מי שפה מאוד מאוד אוהב אותך, וזה מתאים. זהו. נעמי, אני זוכרת אותך בבטן שלי. מכל התינוקות שהיו בבטן, אני כבר זוכרת שכבר אז היית הכי נמוכה הכי שקטה. היו כאלה שבעטו יותר, היו כאלה שבעטו פחות, את היית הכי רגועה, ונתת לי הכי לישון. כשהגעת אלינו והפכת את יואב לאח גדול, הרגשתי שזו מתנה אדירה עבורו, לא רק עבורנו, אבל גם עבורו להפוך לאח גדול. ומאז זו פשוט מתנה שמתגלגלת. זה ממש כיף לראות איזה אחות את לאחים שלך, כמה אתם צוחקים ביחד, הרבה מזה עלינו, אבל זה ממש כיף עליי. הבאתי איתך נועם ושלווה ואיזה רכות ומתיקות, וזה היה חלק מהשיקולים של השמות שלך, כי רצינו שם איזה נועם בפנים. את היית הנכדה הראשונה לכל הסבים שלך, ומי שמאוד התרגשה לבואך וקנתה מלא בגדים ורודים מבוך הבת וסבתא רונית, שגם עברו איתנו. אבל אני זוכרת את ההגעה שלה אלינו במזוודה עצומה שהיא בהם מחול עם המון בגדים ורודים, עוד מעט נראה חלק. אני בטוחה שהייתה מאוד שמחה לחגוג פה איתך. את מביאה את החוצמות של שקט וחוכמה, ובעיקר יש לך קול פנימי חזק וצלול. את יודעת להביא אותו אלינו בדיוק בזמנים הנכונים והמתאימים. את חיה בידיעה של דברים פשוטים וברורים, יש לך אמת שלך, ואת יודעת ללכת לפיה. זה משהו שכולנו יכולים רק ללמוד ממנה. את נדיבה מאוד בנתינה שלך בבית, לאחים, לכל המשפחה. יש לך סבלנות אדירה. הבית שלנו, מי שלא מכיר, די כאוטי, די רועש, הרבה רגשות. ונעמי היא בול באמצע של איזה אבן יציבה שמכניסה המון רוג על הדבר הזה, והוא מתנה. אני חושבת עלייך בשולחן האוכל ביום שישי, זה מה שנעמי מביאה אלינו. אז סבלנות אדירה. את גם מאוד יצירתית עם אחותך, למשל, ולעזור לה. אם יש בלגן בבוקר וצריך להתארגן, נעמי יודעת לעשות שם את הסדר בבלגן. אז את באמת יודעת לתמוך בכולנו. את משקיעה המון באומנות, הבאנו קצת יצירות של נעמי, וזה גם היה רעיון שלה, וזה היה לנו חשוב שתכירו גם את הצד הזה שלה. את לומדת לעומק מוזיקה,
את קוראת להנאתך באנגלית, את לומדת צרפתית כי את עוד מעט נוסעת לפריז, את מהממת, בכמה את רוצה ללמוד, את חברה ממש ממש טובה. לפני שבועיים עשינו את האירוע, המסיבה שעשינו לכיתה של נעמי, ואם היה קו שזור בכל הברכות שקיבלת מהכיתה, זה היה מאוד מאוד ברור שאת חברה ממש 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 טובה. יש המון המון בנות שהביאו כמה את החברה הכי טובה, בכמה את נאמנה וכמה את תומכת, וזה לא הפתיע אותי בכלל, אבל זה היה ממש כיף לקרוא. אני גאה בכם שאת פשוט באיך שאת, ולא הייתי משנה בחצות, אבל אני פה בשבילך כי ברור לי שאת תשתני עוד המון, וזה בסדר, זה יתעצב. וזה כנראה יהיה לא קל, כי ככה משתנים. ודברים עוד השתנו במובן הזה שדברים שאולי היום את יודעת על עצמך, אולי יהיו אחרת, וזה בסדר. אני רוצה לאחל לך שתבואי בסקרנות ובידיים פתוחות לכל מה שהעולם הזה יש לו להציע. שתתני מעצמך, שתשמיעי את הקול שלך, שלפעמים לא תמיד מספיק נשמע בקול, אבל הוא שמה ואנחנו רוצים לשמוע אותך, יש לו מקום. ותדעי שבדיוק איך שאת ומי שאת עכשיו וגם בעתיד זה בדיוק נכון והאמת. אני גאה בך על כל היכולות שלך, על כל מה שהצלחת, אבל גם כל מה שלא, גם על כל מה שניסית ואת לא תמיד מצליחה, וזה גם בסדר. על כל המקומות שבהם ניסית, כי אנחנו פה פשוט בשביל להשתדל. הייתי רוצה שתבואי בחמלה ובאהבה גם לדברים הקשים וגם לדברים שאת לא מצליחה בהם, לא להיות קשה מדי על עצמך. כי לא קשה, אני לא הולכת להכל, לפעמים נורא קשה פה. אנחנו פה להשתדל ולנסות, אני מרגישה שהלב שלך הוא בדיוק שם. אני בטוחה שתמצאי את המקומות המדויקים לך בשביל זה. זהו, דבר אחרון שאני רוצה לאחל, שתפני אלינו תמיד, את עושה את זה היום, אני מאוד אוהבת את השיחות שלנו. נעמי דברנית מאוד בבית, למי שלא יודע. את מדברת, את מספרת, את מתארת, אני מאחלת לך לשמוע את האיכות הזאת תמיד, לפנות אלינו, אנחנו פה בשבילך, אוהבים אותך מאוד. אנחנו גם תמיד בצד שלך, גם אם זה לא מרגיש ככה. אני תמיד בצד שלך. אני בטוחה בך ובמי שאת, אני אוהבת אותך. זהו, תודה לך ותודה עלייך, על כל יפה מאוד. לא תכננתי לדבר, אבל זה לא קשה בת מצווה של נעמי לדבר על נעמי, כי אנחנו אוהבים אותה, וכל מה שרותם ונדב אמרו, אני אישית הרגשתי את זה. וכל פעם שבאתם אלינו הביתה, תמיד הייתי מופתעת מלראות את נעמי גדלה והופכת להיות נערה יפה ושקטה ומטפלת בדוד וגם מטפלת באיילה. בשבילי נעמי ראיתי אותה כאילו פרח יפה שגדל על גבעול עדין, אציל, כמו צמח יפה שפורח. ככה אני ראיתי את נעמי, כל פעם היא הייתה באה יותר יפה, יותר גבוהה. בשבילי מישהו גבוה, זה כבר תכונה טובה. ופשוט אני היום מצטערת יחד עם כולכם שסבא גיל לא נמצא איתנו, כי היה מאוד שמח לברך אותך. אני אמרתי הבוקר בדרך, אמרתי לאלי וביקה שנפלה בי זכות גדולה להיות בבת מצווה של נינה. זה לא דבר שקורה כל יום, וממש זו זכות שאני מולכם היום, ואני מאוד שמחה ומאוד מעריכה את האירוע הזה. נעמי, אנחנו אוהבים אותך, את אלופה בספורט, ואת חברה שלי כי אני אוהבת את זה, ואת מציירת שזו תכונה מאוד טובה. אני רוצה שתמשיכי, אני מציעה להורים שיעורים פרטיים ולפתח, יש לה עולם פנימי מאוד עשיר, לתת לזה ביטוי, אני חושב שזה ייתן לה המון שמחה בחיים. ומה שנשאר לי לברך אותך, הרבה כיפים, הרבה שמחה, ולחלום את החלומות שלה ולייצם אותם. שתהיה תמיד כמו שאת תלכי ותתפתחי בכיוון
הטוב והרצוי שאת אוהבת. כמו שאת, כמו שמרשת. ממש חמש. אבל אני כן קודם כל רוצה להגיד תודה. תודה על זה שאנחנו נפגשים פה היום. זאת שאחרי השנה הכל כך קשה שעוברת על כולנו, כל המדינה, על כולנו גם במשפחה, ועל כל אחד ואחד מאיתנו בשנה הקשה הזאת להיפגש בשמחה, זאת הזדמנות נדירה ועל זה אנחנו אומרים תודה. ואנחנו אומרים תודה על זה קודם כל לנעמי ולרותם ולנדב, ואנחנו אומרים תודה, אני אומרת תודה מראש גם לגלית ושי, לקראת יום ההולדת של עומר, שהיום עומר בן 13, הבר מצווה שלו בשבוע הבא, ואז נחגוג ונברך אותך. אבל גם עומר וגם נעמי נותנים לנו הזדמנות נהדרת להיפגש בשמחה, ועל זה אנחנו אומרים תודה. נעמי, כמו שכולם אמרו, אמא זוכרת אותך מהבטן, זה הכי מוקדם. אני זוכרת אותך מהרגע שהגחת לעולם, ואחר כך את כל הלילה הראשון שלך, אני ביליתי איתך. כי אמא הייתה עסוקה בדברים קצת אחרים, ובעצם הייתי איתך את כל הלילה הראשון, וזה בדיוק כמו שאבא ואמא אמרו. ילדה עדינה ושקטה, אבל מאוד ברורה ומאוד יודעת מה היא רוצה, וכך גדלת להיות גם, אנחנו ממשיכים להגיד, ילדה, אבל הלו חברים, הגיע הזמן לשנות את הטרמינולוגיה, יש לנו נערה. ויש לנו נערה נהדרת עם לב נדיב, ברוכת כישורים וכישרונות, הזכירו את הציור, ואני אזכיר את הבישול והאפייה, ואני אזכיר את ההתעמלות קרקע, ואני אזכיר את הנגינה, ובטוח יש עוד דברים, והיצירה, ועוד מיליון דברים אחרים, ברוכת כישורים וכישרונות, ואנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות נהדרת כמו שאת, ואין לנו ספק שכל דבר שתבחרי לעשות, את יכולה לעשות אותו ולעשות אותו נהדר, ואנחנו כולנו מאחורייך באהבה מאוד מאוד גדולה. כל האנשים שנמצאים פה היום מגיעים מהצפון ומהדרום בשביל לחבק אותך ובשביל להיות איתך ברגע הזה. אז אנחנו מאוד שמחים על ההזדמנות הזאת ומאחלים לך שתמשיכי להיות נהדרת, מה נגיד? אין מה לתקן, רק שתמשיכי להיות נהדרת. תודה לכם שבאתם פה. אני ואמא ישבנו בזמן על לכתוב כל זה, ולא היה קל ממש. אבל מצאתי כמה דברים לכתוב עליהם. דבר ראשון זה על השם שלי, שאמא ואבא החליטו לקרוא לי נעמי גם כי זה קשור לסבתא רותי, וגם כי אמא אמרה שזה ברגע שהגענו הביתה אחרי לידה הבאתי הרבה נועם וברוגע הביתה, וגם אחרי שהם התלבטו עם יואב, אז יצא שהשם שלי הוא נעמי ולא אביגיל. אני מאוד שמחה שזה ככה. וגם, כמו שאבא אמר, הגיל הזה הוא בעצם גיל של בגרות, גילה והרבה דברים כאלה, ושהרבה אנשים כבר לפני הרבה מאוד זמן התחילו להגיד לי שאני ילדה מאוד מבוגרת ורצינית. מעבר לזה שאני עצמאית מבוגרת, גם אחראית וכמה שאני אחות ובת ומשתתפת. אני גאה בעצמי על מי שאני ומה שאני עושה בשבילי ובשביל אחרים. ואני יכולה להגיד ולהראות את זה למי שמסביבי. גם אני. וכמובן מי שמגיע לו הכי הרבה תודה זה המשפחה שלי, שעוזרת ותומכת בי כשאני צריכה. בייחוד בתקופה האחרונה שאצלי הייתי לחוצה וקשה מהרגיל קצת, אז תודה ומודה לכולם. שבאתם. דבר אחד, כשנולד יואב, הוא היה ברוך השם תינוק גדול וחזק,
והייתי צריכה לשבת כדי לקחת אותו ולהרגיש אותו בידיים. נעמי כשהיא נולדה זה היה שונה לגמרי. במידות שלנו. היא הייתה במידות שלי, יכולתי להחזיק אותה בלי מאמץ, הייתה מתקרבלת ככה, יושבת בברכיים ומתקרבלת. וזה זוכרת את נעמי מהרגע הזה. עכשיו דבר שני קצר, אני גדלתי במשפחה של 6 ילדים, 4 בנות ו2 בנים. וכמו בכל משפחה, היו ריבים, צעקות, כל מיני דברים בין אחים וחיות. ויואב אמר בבית, דיברנו על יום הולדת של נעמי, הוא דיבר, בירך את נעמי והוא אמר שהוא אוהב אותה. בן בגיל הזה שאומר לאחותו שאוהב אותה זה מחמרה הכי גדולה בעולם. נכון. כי בגיל הזה מתביישים לדבר על הרגשות, נכון יואב? והנה הוא אמר את זה ככה בביטחון ומכל האהבה שלו, בכל הכבוד. רק בגלל שזה נעמי, זה יצא לו בקלות. זהו. אוקיי, ובמעבר ישיר אנחנו עוברים ליואב. יואב, זה גם אני קצת, עבדנו ביחד על משחק כזה, הוא גמר למקבל. תכניסו את המספר הזה, או שתזרקו את הקוד. רגע, מה לכתוב?